דיירים יקרים, שמי דנה ואני AI. סרטון ההדרכה שלפניכם נועד למקד ולדייק עבורכם את חוויית בחירת המוצרים לאחר רכישת הדירה מהקבלן. אז מהיכן מתחילים? מחלקת שינויי הדיירים של הקבלן תעביר לכם את רשימת הספקים לבחירת המוצרים לבית החדש שלכם. מומלץ לקבוע פגישה באולם התצוגה שקרוב למקום המגורים שלכם. מחלקת זימוני דיירים שלנו תיצור איתכם קשר לקביעת פגישה. רצוי להגיע עם תוכנית הדירה, זה יעזור לכם ולנציגת המחירות והעיצוב שלנו להתאים ולבחור ביחד איתכם את המוצרים בצורה הטובה ביותר. תהליך בחירת המוצרים הוא תהליך ממוקד ומועבר על ידי אשת המחירות והעיצוב שלנו. המטרה שלנו להעניק לכם חוויה מדהימה ביצירת דירת החלומות שלכם. בדלפק הכניסה תמתין לכם נציגת הפרויקטים שלנו שתלווה אתכם לאשת העיצוב והמחירות שלכם. הפגישה תתחיל בתיאום הציפיות שלכם. הנציגה תעבור איתכם על המבחר שהיזם בחר עבורכם בקפידה. בתהליך זה נעבור על ריצופים, חיפויים, ארונות אמבטיה, קיורים, ברזים ועוד. בסיום הפגישה עם אשת העיצוב והמחירות שלנו, יש לכם הזמנה של הבחירות שלכם. בבקשה לא לשכוח לחתום על ההזמנה ולקבל עותק. מצורפת לכם חוברת מידע בסיסית לדייר, מוזמנים לסרוק את ה-QR שעל המסך. תיק הדייר נשלח לשינויי הדיירים של הקבלן. אחראית שינויי הדיירים של הקבלן עוברת על הבחירות שלכם ומאשרת את ההזמנה. מרגע זה התקשורת למשלוח המוצרים לאתר הבנייה היא בין הקבלן למערך הלוגיסטיקה שלנו. אתם יכולים להיות רגועים. אנו עושים זאת באלפי דירות כל שנה. הערה חשובה, לאחר שחתמתם על תיק הדייר והוא נשלח לשינויי דיירים, כל החלפת מוצר בהזמנה שלכם מחייב אישור שינויי הדיירים של הקבלן. לאחר ששינויי הדיירים של הקבלן מאשרת את השינויים, יש לגשת לאולם התצוגה ולחתום על תיק דייר מעודכן. אולמות התצוגה שלנו פורסים לנוחות שלכם ברחבי הארץ, אתם מוזמנים לקבוע פגישה ולהגיע לפי הזמנים שנוחים לכם. כיצד להגיע אלינו? רק עצה טובה ושירות טוב יכולים להפוך מוצר טוב לפתרון מושלם. זוהי הסיבה שאנו מאמינים בקשר ישיר ואישי וקשובים לצרכים שלכם. אנו עומדים לרשותכם בכל שאלה ועניין. לסיכום, אנו ממתינים לכם באולמות התצוגה שלנו, הצוותים שלנו ערוכים להעניק לכם את השירות והחוויה הטובה ביותר. במהלך כל התהליך אנו לשירותכם. לאחר ביקורכם באולמות התצוגה שלנו, תקבלו סקר שביעות רצון. בבקשה עזרו לנו להיות הטובים ביותר. מוזמנים לסרוק את ה-QR לקבלת הסקר. מאחלת לכם חוויה נעימה ושוב מזל טוב על הדירה החדשה שלכם. זאת זכות עבורנו לתת לכם שירות.